הגענו לתחרות הקשה בפרס הסדרה הקומית. כששאלו את מל ברוקס מה ההבדל בין דרמה לקומדיה, הוא הסביר, דרמה זה כשהאצבע של הרגל שלי נתקעת במשקוף באמצע הלילה, קומדיה זה כשאני נופל לבור ביוב ומת. אז הסדרות, כן, תחשבו על זה, זה יפה. אז הסדרות המועמדות לסדרת הדרמה קומית וקומדיית המצבים הטובה ביותר הן בלאדי מורי, המפקדת, מי שמע על חווה ונאווה, סברים הרנן, צומת מילר, סיסו ושמחו. והסדרה הזוכה, הקומדיה הטובה ביותר השנה, המפקדת, עונה 2. תודה רבה לחברות ולחברי האקדמיה, תודה שבחרתם בנו, וזה ממש כבוד גדול לעמוד פה שוב ולקבל את האמון שלכם. זה מרגש שזה עטוף גם באהבת הקהל שעבורם אנחנו עובדים כל כך קשה, אנחנו וכל מי שנמצא פה על הבמה וכל מי שלא הגיע. תודה רבה לשותפות ולשותפים הכי טובים שיכולנו לבקש לעצמנו, עטרה וניר, הדרך נפלאה, חכמה ומעוררת למחשבה, השותפות אמיצה שהפכה לחברות והיכרות מעמיקה. אנחנו מתרגשים להיות חתומים עם כאן 11, תאגיד השידור הציבורי, הסדרה שעסוקה לא רק בלהצחיק ולרגש, אלא גם בלהגיד משהו על המקום בו אנחנו חיים, ובפרט על מערכות ועל אחריות אישית. אנחנו מחלים לכולנו שזה לא ייגמר, ויצירה חופשית, ביקורתית, חתרנית, שמטילה ספק, תמשיך להיעשות, ושקולות מגוונים ימשיכו להישמע ולראות על המסך. וזאת למרות שמאחורי הקלעים יש לנו עוד הרבה עבודה, כי לא ייתכן שבשנת 2023 יהיה חוסר כזה מהדהד של נשים בין המועמדות. אני רוצה גם להודות אישית לילדים שלנו, יאלי ויונתן, ולשותפתי וזוגתי נומי. תודה שר. ולסיום, ותודה לקאסט ולצוות המדהימים שלנו, היפים והאהובים שלנו. ולסיום ולרגל החג המתקרב, תמיד טוב לזכור ולהזכיר לעצמנו שבכל דור ודור צריך אדם, צריך איש, צריכה אישה, לראות את עצמם כאילו היו עבדים והפכו בני חורים. וככאלה, אל לנו לשעבד אחרים, אל לנו להתעמר, אל לנו להעלים עין מסבל, עלינו להטות אוזן, כתף ולב, עלינו לכבד את החופש של כל אדם, כל אדם הוא עולם ומלואו. כי רק כאשר כולם סביבנו היו חופשיים וחופשיות, גם אנחנו נהיה כאלה. חג שמח. Thank you.